בן, בת לוקחת בת. בת לוקחת בן, בן לוקח בת ונדלק, ונדלק, ונדלק. בן לוקח בן, בת לוקחת בת. בת לוקחת בן, בן לוקח בת ונדלק, ונדלק, ונדלק. משפחה, שלום, אורן. הלו, היו עכשיו כרגע יריות במועדון הטרנספר. אני באזור תעשייה בירושלים, יש שם בנות שנפגעו. אוקיי, אתה ליד הבנות? לא, אני בחוץ, אני יצאתי משם, עכשיו מישהו נכנס, הוא ירד בכולם, חברה שלי בפנים. אתה יודע איפה היורה נקטע? לא יודע, אני ברחתי משם. אוקיי, תתפוס מחסה ואז תחזור לשם, ואיך ואמבולנס בדרך הוא כלל. ירד בכולם. טוב, בסדר חברים, בסדר, בואו, כולם ראו את הסרטון. יופי, אתם יכולים להשאיר את הטלפונים שלכם בחוץ, כי אתם תקבלו את כל הראיות ישר לתוך הקבוצת וואטסאפ. שלום לכולם, מה קורה? אני רב פקד דולב מזרחי, מי שלא מכיר אותי, אני קצין חקירה... סליחה חבר'ה, אנחנו יודעים הסרטון? יפה. אז כמו שאמרתי, רב פקד דולב מזרחי, אני קצין חקירות כאן בימ"ר ירושלים. לפני 6 שנים ניהלתי כאן את תיק הטרנספר, אחד מהתיקים הקשים, הסבוכים שידענו כאן במחוז, אבל רגע לפני שנגיע לזה, מכורח הנסיבות, כל השמועות האלה שמתרוצצות לגבי כאן בתחנה, כמובן שאני מכחיש כל קשר, כן? התבקשתי להעביר מקל בצורה מסודרת למי שתחליף אותי, תפקד על החקירה הזאת מהיום. חוקרת צעירה, מבטיחה, הביאו לנו אותה ישר ממחוז מרכז, פקד סתיו לוי. אהלן, תקבלו אותה יפה. בוקר טוב, נעים מאוד. אני פקד סתיו לוי, מאוד מתרגשת להיות כאן. עוד מימיי כסטודנטית עקבתי באדיקות אחרי התיק הזה, ואני ממש מחכה ושמחה להיות חלק ממנו. מה זה, לנהל אותו את מתכוונת? מצטערת שאלו הנסיבות. גם אני. טוב, בואו נוציא בבקשה את הטלפונים. תפתחו את הקבוצה, יש לכם את כל הראיות ממש בתוך הקבוצת וואטסאפ. אז כמו שכולנו כבר יודעים, בערב יום שישי, 4 בספטמבר 2017, נכנס גבר חבוש בכובע גרב חמוש לתוך מועדון הטרנספר שנמצא במרכז התעשייה תלפיות שבירושלים. הטרנספר, מי שלא יודע, זה מועדון חשפנות, הוא מחתרתי, הוא מזוהה בעיקר עם הקהילה הגאה. אותו מפגע נכנס אל המועדון ויורה למוות ב3 נערות טרנסיות, דנה גלעד, עמית דדון וליבת אפריאט. כמובן שמיד עם קבלת הקריאה הזאת אני ניהלתי מרדף משטרתי, היה לנו שם מסוקים, חסימות צירים, פלאפוניה, באמת כל האמצעים שיש ברשותנו כדי לאתר את הרוצח. בראיה הבאה תוכלו לראות את המסלול של המפגע, ממש כאן. אותו מפגע יצא רגלית מהמועדון, אחרי כ-150 מטר הסיר את הברדס מהפנים, נכנס להסתעפויות הרחובות של הכפר בית צפאפא, ואחרי כ-500 מטר הוא נטמע בקהל והוא נעלם. עיניים אליי, חברים. הערכה שלי, מדובר כאן ביוצא יחידה קרבית, או בעבריין מיומן שמכיר טוב את העבודה. סליחה, מה זאת אומרת? על סמך מה? אין לך עדים, אין לך חשודים. לא ברור על איזה רקע בוצע הטבח. אני שם 120, שמדובר בעבריין שמכיר טוב את העבודה. אוקיי. אז אני שמה 200, שמדובר בנער מבולבל שמחזיק נשק בפעם הראשונה שלו ומאבד שליטה. אתה רוצה שנעשה את זה יותר מעניין? נראה מה הצוות שלה חושב? קדימה. יש לכם את זה בקבוצה, אני מבקש למלא מה שנראה לכם. זה כן. בואו נראה, כולם מצביעים, כולם הצביעו. מה זה, זאת המסקנה שהגעת אליה שהיית סטודנטית? רגע, תן להם רגע. יפה.
יפה מאוד. אני מובילה בינתיים. אני מצביע לי. אני מובילה לגמרי בינתיים. נחיה ונראה. טוב, נמשיך? כן, נתקדם. בתחילת השבוע הזה שיטפון פולט אקדח מסוג גלוק 19. על פי בדיקה בליסטית שערכנו, יש לנו התאמה מוחלטת בין האקדח שאתם רואים ממש עכשיו בראיות בתוך הקבוצה לבין הקליעים שמצאנו בליל הרצח במועדון. מה שאומר שחברים, סוף סוף, אחרי 6 שנים יש לנו את הנשק שירה בטרנספר. לצערנו עדיין לא נמצאו על הנשק טביעות אצבע, אבל את זה רק אנחנו יודעים. נכון מאוד, בגלל זה העברתי לדוברות ששחררו לכלי התקשורת שמצאנו את הנשק הזה שירה בטרנספר מתוך איזושהי תקווה שמשהו יעלה לנו בחכה. לשמחתי זה קרה הרבה יותר מהר ממה שחשבתי. היום בבוקר נכנס לתחנה הזאת בחור, קוראים לו משה מטייב, הוא בן 23, הוא ירושלמי, לא מוכר למשטרה, אין לו עבר פלילי. הוא אומר שהוא יודע מי ביצע את הרצח במועדון, והוא אומר שהמניע לרצח הולך להפיל לנו את הלסת. חברים, אני הבטחתי לאמהות של הנרצחות שאני אעשה הכל כדי למצוא את הרוצח של הבנות שלהם. ואני לא מתכוון להחזיר את המפתחות שלי עד שזה יקרה. יש? בהצלחה. בהצלחה. השעה 8:17. רגע, שנייה, אתם מקליטים אותי? לא, אני מבקש, אל תקליטי. אין מה לחשוש. נוהל סטנדרטי לחלוטין. בסדר, אבל אני לא רוצה למסור עדות. בסדר? אני רוצה רק להגיד לכם את מה שאני יודע וזהו. אוקיי. לאט לאט, בסדר? בקצב שלך. רגע, שנייה, רגע. אני לא יכול לעשות את זה. אלה חברי ילדות שלי ואסור שהם ידעו שזה אני. אף אחד לא יודע שאתה כאן. את בטוחה? אני מבטיחה לך סודיות מלאה. אתה רוצה את זה כתוב? ירגיע אותך? אני רק לא רוצה שהם ידעו שזה אני, שאני דיברתי עליהם. סתיו, אולי כדאי שנשמע קודם מה יש לבחור הזה להגיד? קיבלת. עכשיו תורך, משה. אתה יכול להיות רגוע לגמרי. טוב, אז אני מכיר איזה בחור שקוראים לו אלירן אבוסביטן. אני והוא בזמנו היינו חברים מאוד קרובים, והוא סיפר לי שהוא הומו. הומו? אלירן אבוסביטן? אתה מדבר על הבחור הזה? זה, כן. אוקיי, נו, ולמה שהוא ינדב לך מידע כזה עליו? כי אני והוא היינו חברים מאוד קרובים, הוא ידע עליי גם. מה הוא ידע עליך? שאני הומו. אני ידעתי עליו והוא ידע עליי. היה איזה לילה אחד שאני ואלירן יצאנו ביום שישי לליין של הטרנסיות למועדון הטרנספר. אני הרגשתי על הפנים, אז חתכתי מוקדם ושם... סליחה. הכל בסדר. שם אנחנו הכרנו את אבי ביטן. הוא היה באותה תקופה הדי-ג'יי הקבוע של הליין. אבי ביטן. זה? כן, זה. היה איזה לילה אחד שאני ואלירן, שכמו שאמרתי שיצאנו לטרנספר, אני חתכתי מוקדם כי לא הרגשתי טוב ואלירן נשאר שם עד מאוחר. באותו לילה אבי ביטן דחף לאלירן כמויות של סמים וכמויות של וודקות, וברגע שאלירן היה כבר גמור אז אבי לקח אותו לשירותים ועשה בו את מה שהוא עשה. מה זאת אומרת? עשה מה? הוא אנס אותו. ומה? אנס אותו? אתה מדבר על אבי ביטן? אבי ביטן, הבן של יהודה ממלונות ירושלים? אנס את אלירן אבוסביטן? כן. קצת מוזר, משה. במקרה יצא לי להכיר את אבי ביטן, זה בן אדם נשוי עם ילדה. כן, אתם מבינים? הבן אדם הזה עושה בליינים שהוא מנגן בהם, במסיבות שהוא מנגן בהם, כל מה שהוא לא יכול... אבי ביטן, הומו, זה מה שאתה מנסה להגיד? אני צריכה שתקשור לי את מה שאתה אומר עכשיו לרצח. הרצח בטרנספר בוצע כדי לנקום באבי ביטן? כל הנרצחות שהיו שם היו מה, בטעות? כן. אלירן אבוסביטן ביצע את הטבח בטרנספר כדי לנקום באבי ביטן? זה מה שאתה אומר לי? לא. אוקיי, אז... לא אלירן.
אז מי? יחיאל. מי זה יחיאל? הוא האח הגדול של אלירן. בוודאות אני יודע שיחיאל ביצע את הטבח בטרנספר. יחיאל אבוס-ביתן, נכון? אז אתה אומר לי שהבחור הזה, זה הבחור שביצע את הרצח בטרנספר, כן? כן. איך אתה יודע את כל זה, משה? מה, היית שם בליל הרצח? לא. תמשיך, משה. אני בכלל הייתי בסיני, בסדר? בזמן שהמקרה הזה קרה, והיה לי איזה 20 שיחות שלא נהנו מיחיאל. איך שחזרתי אליו, אז הוא פתאום התחיל לשאול אותי כל מיני שאלות כאלה הזויות. אוקיי, על אבי ועל איזה שאלות? המועדון. מה הוא שאל אותך? מתי אבי בא למועדון? מאיפה הוא יוצא? מאיפה הוא נכנס? שאלות כאלה. משה, אבי בכלל לא היה במועדון בליל הרצח, אז אני לא מצליח להבין מה... אבי לא היה בליל הרצח במועדון כי הוא ידע שרוצים להוריד אותו. משה, בוא תספר לי איפה היית כל 6 שנים האלה. הרבה אנשים טובים מתו. הרבה אנשים טובים נפגעו. לא היה לי אומץ לדבר על אנשים כמו על יחיאל ואנשים כמו אלירן. אז מה קרה, משה? שמעת בחדשות שמצאנו נשק ותפסת אומץ? כן, כי יחיאל כל השנים היה לחוץ שימצאו את האקדח, כי הוא לא ניקה אותו מטביעות אצבע, ואני לא רציתי לדבר על זה עד שאתם תמצאו את הנשק. אז יחיאל אבוס-ביתן סיפר לך בעצמו שהוא ביצע את הטבח בטרנספר. כן, למה שהוא יספר לך דבר כזה? כי הוא היה צריך כובע גרב, אז אני הבאתי לו. הבאת לו כובע גרב. כן, איך הבאת לו? הוא בא אליי, הבאתי לו. וואלה. עד סיני הוא בא אליך לקחת כובע? לא יותר פשוט ללכת לקנות אחד בשוק? אני מתכוון שאני דאגתי שיביאו לו. אז בוא בבקשה תהיה ספציפי, בסדר? איך אתה דאגת שיביאו לו? סליחה, הכל בסדר. אני ביקשתי מאחד מהאחים שלי שיביא לו. כמה אחים אתם? 2. ומי העביר את הכובע? יש את דניאל שהוא אחי התאום, ויש את רז. הוא אחי הגדול והוא זה שהעביר את הכובע. אז משה, ממה שאתה אומר לנו כאן, זה לא רק שאתה שותף לפשע הזה, אלא גם אחיך רז שותף מלא לרצח. לא. מה זאת אומרת שותף לרצח? אבל הוא רק העביר לו את הכובע, הוא לא ידע בכלל בשביל מה זה. משה, על זה אנחנו ניתן לרז לענות. לא, רגע, בסדר, שנייה. תודה רבה, סיימנו. אבל רגע, מה זאת אומרת ניתן לרז לענות? אני אומר לכם אבל שהוא לא קשור לכלום, אתם לא יכולים לערב את אחי, מה זה הדבר הזה? הוא לא קשור לכלום, נו. יש רק דרך אחת להוציא את אח שלך מחוץ לסיפור הזה. אחת. תחתום לנו על הסכם עד מדינה ותמצא לנו ראיית זהב שתפיל את יחיאל. מה? לא. אני מצטער, אני לא יכול לעשות את זה. משה, זאת הדרך היחידה שלי להשיג חסינות מעונש לך ולאח שלך. אתה שומע מה אני... אוקיי, תקשיב, קח, זה הטלפון שלי. משה, לך, תחשוב על זה, נדבר בערב. תחשוב על זה. נו, אז מה את אומרת עליו? שאני צריכה להבין איך אני מתקדמת מכאן. טוב, בסדר, בואי, אפשר לחשוב ביחד. חושבת שיותר טוב לבד, תודה. You can stop the love, love. You can stop the love, love. You can stop the love, love. You can tell us no, no. You can tell us no, no. You can tell us no, no. We can get enough. We can get enough. We can get enough. Everybody needs a man. מה את עושה פה ב3 לפנות בוקר? מה אתה עושה פה ב3 לפנות בוקר? קבל מיילים שפורצים לי למחשב, מה העניין? שב. סליחה? שב. איתרתי את הבעלים של הנשק שירה בטרנספר, הנשק נשדד ממנו. נשדד ממי? מבחור בשם אולג מקסימוב? מקסימוב? אתה מכיר אותו.
ברור, כל הדבר הזה, דולב, זה תיק שלך. שבוע לפני הטבח בטרנספר מתבצע שוד אלים שבמהלכו מרביצים למאבטח. אולג מקסימוב מאבטח במועדון הטרנספר. מפוצצים אותו במכות, גונבים ממנו נשק. אותו הנשק ששימש לביצוע הירי בטרנספר. כל הדבר הזה זה תיק שלך. איך? באיזה עולם פספסת את זה? החשוד המרכזי שלך היה לא אחר מיחיאל אבוס-ביטן, למרות כל החשדות לא פתחת באף חקירה? כי היו 3 חשודים בתיק הזה, סתיו, לא חשוד אחד. לא יכולתי לקשור את יחיאל. אתה כן יכולת, אתה יכולת מאוד, היה לך מידע מעד ראייה שזיהה את יחיאל אבוס-ביטן, יוצא מהדירה של אולג. זה לא היה עד ראייה, סתיו, זאת הייתה הודעה טלפונית, בסדר? מה זה משנה? מה זה משנה, דולב? אני יודעת מי אתה. ישבתי ללמוד תיקים שלך בעל פה אחד אחרי השני. אתה באמת צריך אותי כדי להגיד שיחיאל אבוס-ביטן גנב את הנשק והמשיך לראות בטרנספר? באמת? כל הראיות האלה, כל הקשר שלך לאבי ביטן, הכל מצביע על זה. כן, שמה? שמה? שמי שניהל את התיק הזה הוא חוקר מושחת, בסדר? אז בוא תסביר לי, כי אני מאוד רוצה להאמין לך. איך יכול להיות שפספסת את זה? סתיו, 6 שנים אני בתיק הזה. קבר, אין מודיעין בתיק, כלום. פתאום הדוד משה בא ואת חושבת שהוא פיצח לך את כל החקירה? ממש לא פתאום. יחיאל הפליל את עצמו בהקלטה. איזה הקלטה? אני לא מנסה לפתוח את זה, יחיאל, אני פשוט מכיר מלא טרנסיות מהמועדון. מה זה מעניין אותי, הקוקסינל? עזוב אותי, אתה לא מבין שזה החופש שלנו? אני יודע שזה החופש שלנו, יחיאל, אבל שמע... אף אחד לא יכול לדעת שזה אנחנו. עשינו שם עבודה נקייה בטרנספר. מאיפה זה? משה העביר לי את זה לפני כמה שעות. ממתי ההקלטה הזאת? ההקלטה מלפני שנתיים. למה אני לא יודע מה הדבר לא הזה? רציתי שיהיו דליפות. בסדר? עכשיו אני ברשותך יוצא תכף למעצרים, אתה סיימת פה. סתיו, תני לי להגיד לך משהו, בסדר? הסיבה היחידה שאת כאן, בתחנה הזאת, כי אני בחרתי שתהיי פה. בתנאי שאני נשאר חלק מהתיק הזה. תשאירי לי את זה, אני כבר יחתים את המפקד על ההסכם עד מדינה. וסתיו, מה חיפשת במחשב שלי? לא חיפשתי כלום. עבדתי. יש לי 72 שעות לפצח את התיק הזה, וזה הדבר היחיד שמעניין אותי. לילה טוב, דולב. תעלה פה, לך אתם, די, לא, די. אני אומר לך שאני הולך. שקט, לא לצעוק. לא, די, תקשיבי, אני דיברתי איתך 200,000 פעם. אז הנה אני אומרת לך בפעם 100, שמות העצורים הם יחיאל ואלירן אבוס-ביטן. חלאס, זה כל מה שאני יכולה למסור. ביי. בבקשה, הנה ההסכם עד מדינה. אחלה, תודה. אחרייך. לא, בחקירה הזאת אני נכנסת לבד הפעם, תודה. שלום יחיאל. תגידי לי, מה זה הבלשים שלך קופצים עליי ככה באמצע הלילה? מה, אני איזה מחבל? מה קרה? הפתיעו אותך? מה זה הפתיעו אותי? נשמה, אני חשבתי שבאים להוריד אותי. למה שאתה חושב שבאים להוריד אותך? כי קפצו עליי 10 אנשים באמצע הלילה, את לא מבינה מה מדברים והיו איתך? קופצים עליי 10 אנשים באמצע הלילה, לא הייתי חושבת שבאים להוריד אותי. מה הייתי את חושבת אומרת? אולי שוד, אולי אונס. טוב, בקיצור, לא הייתי נשמה, חושבת שרוצים להוריד אותי. הבנתי את הראש שלך, אני לא מעורבב בכלום. אין בעיה. יחיאל אבוס-ביטן, בוא תשב. ככה. נו. אני מזהירה אותך, כן. שאתה חשוד ב3 מעשי רצח בכוונה תחילה ועוד 10 ניסיונות רצח נוספים. מה זה? מה? על כך שאתה, בתאריך 4 בספטמבר 2017, נכנסת לתוך מועדון הטרנספר בירושלים. איך? נכנסת לתוך מועדון הטרנספר בירושלים. הטרנספר? נכון, מועדון של טרנסים, דרגיסטיות, גברים שמתחפשים לנשים. אני של קוקסינלים. מהקהילה הגאה, כן. יאללה, בטוח שמעת על המקרה הזה. לא. מוזר, היה על זה בלי סוף בחדשות. בסדר, אני לא רואה חדשות. אז תתחיל, בקרוב אתה הולך לככב שם הרבה. למה, מה את רוצה? מה זה קשור אליי? נניח, בסדר, והיה במועדון הזה נער שאתה מכיר שאנסו אותו. בסדר, היו פוגעים בו, מישהו היה עושה לו משהו. בסדר, אני לא מכיר נער כזה. ובכל זאת?
תגידי, בשביל מי אני אלך ואני אעשה דבר כזה? בשביל מי באמת? בשביל אף אחד, הנה אני אבוא, אני אעזור לך, אני אלך תסתכלי על כל התיקים שלי אחורה, אני לא עושה שום דבר, אלא אם כן מדובר על משפחה שלי. רק משפחה קרובה. רק בשביל המשפחה? מה? רק בשביל המשפחה? רק בשביל המשפחה. אז נגיד בשביל משפחה קרובה היית הולך עושה דבר כזה. אני מסביר לך שאני לא עושה כלום בשביל אף אחד, את לא מקשיבה? אלא אם כן זו משפחה קרובה. לא משפחה קרובה, אני מדבר איתך על אמא שלי, על אחותי הגדולה ועל אח שלי הקטן, זהו. אז בשביל אח היית עושה דבר כזה. בשביל אחי? בשביל אחיך. בשביל אחי. אחיך. היית עושה דבר כזה? וואלה, לא נראה לי שלאח שלי קרה דבר כזה. אז זה קרה. דאלירה? כן? זה מה שקרה לאח שלי הקטן? רגע, שנייה, את רוצה להגיד לי שאח שלי הקטן, הומו, נכנס למועדונים של קוקסינלים, שמה ההומואים האלה ירו בו, ואז בגלל זה אני הלכתי ורצחתי את כולם שם? נכון. אני אומרת לך שאח שלך נפגע, בסדר? אח שלך נפגע, ואתה לא יכולת לעשות את זה בשביל אח שלך, שהיה קטין באותה תקופה, ואתה הלכת ועשית את מה שעשית. על מה את מדברת? תגידי לי נשמה, אלירן זה בן אדם גברי, בסדר? אני יכול להעמיד לך פה 60 בחורות שיגידו לך שהבן אדם זיין אותה מכל כיוון. אין את זה אצלנו, נשמה, ההומואים, הקוקסינלים, הלסביות, אנחנו אין אצלנו את החולה נפש שלנו במשפחה בכלל. הבנתי. תודה רבה. אז איפה היית בלילה של הרצח? מתי זה היה? רגע, אמרתי. אני לא זוכר. 4 בספטמבר 2017. 2017? נכון. את שואלת אותי איפה הייתי ב-2017? אני לא יודע להגיד לך איפה אני הייתי שבוע שעבר, מה את מכניסה לי 2017? אז בוא נרענן לך את הזיכרון, בסדר? מציגה בפני החשוד את ראיה מספר 8. בתקופה המאוד קצרה שאתה אלק שירתת בצבא, הייתה לך פעם אחת שלא הגעת. יום שישי הטבח בטרנספר, יום ראשון, 6 בספטמבר 2017, סחבק יוצא לעריקות ולא חוזר. מה זה קשור? שיום שישי אתה רצחת, ויום ראשון אתה נעלמת. בכתי. תקשיבי רגע, סתיו, אני אומר לך שזה לא אני. מה יש לך נגד הקהילה הגאה? אין לי שום דבר, אני אומר לך שזה לא אני. אני יכולה להכניס אותך למאסר עולם. על מה? 3 מאסרי עולם ועוד 10 שנים על כל ניסיון רצח בטרנספר. אני פשוט רוצה, יחיאל, שכשאתה נכנס לכלא, לא תיכנס בתור גזען שיורה באנשים בגלל שהם שונים ממנו, אלא שידעו מה באמת קרה שם. אבל אני מסביר לך שאני לא עשיתי את זה. אתה לא עשית את זה? לא, אני לא עשיתי את זה. אז איך אתה מסביר את זה? אני לא מנסה לפתוח את זה, יחיאל, אני פשוט מכיר מלא טרנסיות מהמועדון. מה זה מעניין אותי, הקוקסינל? עזוב אותי, אתה לא מבין שזה החופש שלנו? אני יודע שזה החופש שלנו, יחיאל, אבל שמע... אף אחד לא יכול לדעת שזה אנחנו. עשינו שם עבודה נקייה בטרנספר. מכיר מלא טרנסיות. באמא שלי זה לא אני. תקשיבו רגע, זה לא אני. אני אומר לכם, יש לכם פה טעות, זה לא אני. תקשיבו רגע, זה לא אני. רגע, אבל אני מסביר לכם שזה לא אני. אבל אני מסביר לכם שזה לא אני. תגידו לי, אתם אמיתיים. אתה יכול לדעת שזה אנחנו עשינו שם עבודה נקייה. אבי! דולב, מה קורה כפרה? מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? הבאתי לך כרטיסים לספה. נו באמת. מה אני עושה פה? נו, בכלל, קשרה לאיזה שוטרת שלך, אמרה לי לבוא. וואלה. מה איתך, הכל בסדר? תגיד לי, איך היה חודש שעבר בספה? דאגו לכם מה דיר באלק? היה אחלה, למה לא באת עם רויטל? מה יש? טוב, אבל מה הפגישה? נו, דבר איתי. זאת לא פגישה, זאת חקירה. בפעם הבאה שנותנים לך שעות, תדייק, בסדר? דולב תיכנס גם. מי זאת? חוקרת החדשה של התיק, הביאו אותה מתל אביב. דולב, אני מציא את הקטנה שלי מהגן בארבע, כן? חייב לעוף. תוציא את הקטנה שלך, תפסיק לבכות כבר, אבי. אהלן. נעים מאוד, אבי ביטן. נעים מאוד. אני פקד סתיו לוי, בסדר? ככה. מים? לא, תודה. בכל זאת. לי תעשי, תודה. אני מזהירה אותך, אבי ביטן, שאתה חשוד ונחקר
תחת אזהרה על כך שבשנת 2017 אתה ביצעת מעשים מגונים בקטין בלא הסכמתו באחד מתאי השירותים במועדון הטרנספר שבועות בודדים לפני הטבח במועדון. אתה מבין את החשדות, את הקשר ביניהם, את תוכן האזהרה? דולב, מה היא רוצה? אתה לא מבין שאתה חשוד בפדופיליה? לא, ממש לא. באינוס של ילדים קטנים, אתה לא מבין? ממש לא. תראה, יש לנו עדויות שאתה סיממת ואנסת בברוטליות קטין שקוראים לו אלירן אבו סביטן. אני אנסתי את אלירן אבו סביטן? זה נער בן 15, מה יש לגבר בגיל שלך לחפש עם נער בן 15? תקשיבי, אני גבר נשוי, נשמה. אני יודעת, שאלה אם אשתך יודעת. אוקיי. הבנתי, תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה. לא, אתה עצור אם אתה עוד לא הבנת. דולב, מחייאת. שב אבי, כרגע אתה עצור. ככה? אתה מעדיף שנבוא לאסוף אותך מהבית עם ניידת? כן, בבקשה. עכשיו תוכל לחזור בפנינו עוד פעם למה לא הגעת לנגן במועדון בלילה של הרצח? כן, אין לי בעיה. אני לא ניגנתי באותו לילה במקרה, בסדר? לא תכנתי את זה מראש. אז בוא בבקשה, תיקח אותנו מרגע לרגע, מה עשית באותו סופש? עוד הפעם? אין לי בעיה לעשות את זה עוד הפעם. אני ביום חמישי בצהריים לקחתי חדר במלון של אבא שלי, נכון, סבבה? כן. הייתי חייב לנוח, היו לי כאבים בברך, קראתי רצועה. השארתי לחבר, המליץ לי להישאר עוד לילה במלון וזה מה שעשיתי. וזה לא נראה לך חשוד שלא הגעת לנגן במועדון דווקא בלילה של הרצח? לא. אתה מחשיב את עצמך חלק מהקהילה הגאה? תקשיבי, אני לא הומו, נשמה. אני בסך הכל מנגן בליין של כמה טרנסיות, כמו שאני מנגן בעוד 1000 ליינים אחרים. אז אף פעם לא קיימת יחסי מין עם גברים. לא. אוקיי. עם מי היית במלון לילה לפני הרצח? לבד. אתה בטוח. כן. איזה חדר ישנת? לא זוכר. קומה ראשונה, חדר 106, בסדר? איזה חדר זה היה? את זה אתה ככה אולי זוכר? סטנדרטי, חדר רגיל. לא נכון. חדר משפחות. אוקיי, חדר משפחות. חדר משפחות. ככה שבין חדר 106 לחדר 107 יש דלת שדרכה אפשר לעבור בין החדרים. אוקיי, אז יש דלת, כאילו אני לא מבין מה... אז אני יודעת בוודאות שדרך הדלת המחברת הזאת נכנס נער ליווי ממין זכר. תקשיבי, אני סטרייט, נשמה. לכם במשך יומיים לא יצאתם מהחדר. תגיד לי, צוחקת עליי, דולב, מה קורה פה? טוב, בסדר. אז הנה, בוא בבקשה תסתכל. הנה סרטון ממצלמות האבטחה במלון של אבא שלך. הנה אתה נכנס למלון, מיד אחריך נכנס נער ליווי. מי יודע, אולי זה החבר שהמליץ לך על יום חופש. אתה עולה במעלית, הוא עולה במדרגות, מאוד מתוחכם. אתה ימינה במסדרון, הוא ימינה במסדרון. אתה לוקח לחדר 106, הוא נכנס לחדר 107, עובר אליך דרך הדלת המקשרת, ומישהו מבין שניכם משאיר שלט נא לו להפריע. אגב, באותו סופה שהוזמנו לחדר שלך ארוחות לזוג. בחדר לידך הבחור לא ירד לחדר אוכל, לא הזמין שום דבר. לא יודעת, מה הסיכוי שאתה באותו סופה שכלת בשביל שניים, ובחדר שלידך שוכן נער ליווי שהחליט לצום? אז אחרי שהבנו את הקשר שלך לקהילה הגאה, ואת העדפות המיניות שלך במיטה, אני אשמח שתגיד לי עוד פעם, והפעם באמת, אבי, למה לא הגעת לנגן במועדון בלילה של הרצח? אני נחתי, אני אמרתי לך, החבר שלי גמרה אותי. אתה לא מבין שאני יודעת הכל? אני יודעת הכל. אני יודעת שאתה התכתבת עם אלירן, שאתה דחפת לו סמים, שאתה אנסת אותו. לא, את לא בכיוון, נשמה. אתה לא בכיוון. לי יש עדויות. עדות מפורטת מהקטין שאנסת אותו, ואת העדות שלו מחזק עד מדינה, משה מטייב. מי? משה מטייב. מה, אתה מכיר אותו? הוא מעורב בזה? לא, איזה, לא קשור. אבי, תסתכל עליי רגע. זה החיים שלך. אתה מכיר את המשה הזה? לא, לא מכיר אותו. אבי, אתה לא מבין, רצו להוריד אותך בטרנספר. אותך. אתה מכיר את המשה הזה? תגיד לי עכשיו. אני מכיר אותו בקטנה. מה זה בקטנה? תסביר לי. בקטנה, אחי, הייתי רואה את הפרצוף שלו פעם במועדון, והוא היה מסתובב באזור של הבית שלי, זהו. מה זאת אומרת מסתובב באזור של הבית שלך? אבי, אני לא מבין. מה, בא, להיפגש איתך, עוקב אחריך, מה זה נפגש? אני לא מבין. אבי, תענה! אני צריך לדאוג שמישהו מוציא את הקטנה שלי מהגן. עדיין נראה לך חשוד שחבר שלך הוא פדופיל שאונס קטינים? שידעת ושתקת כי לא רצית לוותר על הסוויטה? לא יודעת, למה בכלל עלה לך לראש לקחת על עצמך תיק כזה שחבר שלך מעורב בו? פלא שכל המחוז שמועות. בבקשה,
שים על עצמך מכשיר הקלטה, לך תוציא ממנו הודעה. סתיו, הבן אדם הזה חבר ילדות שלי, את מבינה? בדיוק בגלל זה. איתך הוא ידבר, ואני גם מציעה לך לעשות הכל כדי להוציא ממנו הודעה, לא בשביל התיק. בשבילך. מה זה, לירן? מה קרה לך ברגל? עוד לא נכנסתי, כבר את חוקרת אותי? או עם איזה קפה, איזה בפלה. משהו, אין תקציב פה. בסך הכל שואלת לשלומך. בסדר, לא רוצה לענות לך לשלומי, בסדר? שומר על חיסיון רפואי. למה שנתחיל ברגל שמאל? הוא מחפש להתחנף למנהל, מלשינים. דולב, תקשיב. אם אשתי שומעת את האשמות האלה, היא לא נותנת לראות הקטנה. וסתום את הפה עכשיו, ספר לי את החלק שלך, מה קרה שם. תגיד לי, איך היא מפילה את הרצח הזה עליי, אה? דולב, אני פדופיל? אני מזהירה אותך ב3 מעשי רצח, בכוונה תחילה ועוד 10 ניסיונות רצח נוספים. מה זה, מה? על כך שאתה ביחד עם אחרים, קשרתם קשר לרצוח את אבי ביטן, הדי-ג'יי, באותו ערב במועדון אתה היית מטרה וניצלת, אבי, ניצלת. עכשיו תספר לי מה משה רצה מחוץ לבית שלך, מה הוא עשה שם? אין לי מושג, דולב, אני נשבע לך, תאמין לי, נו. קיימת יחסי מין עם גבר? בחיים לא. מה הקשר שלך לאלירן אבוז-ביטן? אין לי שום קשר לאלירן אבוז-ביטן, אני מסביר. מצלצל לך מוכר השם אבי? איפה אבי? איזה אבי? אבי הג'ינג'י? אבי ביטן, אתה לא מכיר אבי ביטן? לא מכיר אבי ביטן. אתה לא מכיר אבי ביטן. אני מסביר לך שאני לא מכיר אבי ביטן. אתה בטוח שאתה לא מכיר אבי? תנסה להיזכר. אני אומר לך שאין לי מושג מי זה הבן אדם הזה. ועכשיו? נו, תראה מה זה. הנה אתה, ממש לידך, אבי ביטן. ואלירן עומד פה, ממש לידך אבי. מה זה? זה לא אני, זה לא דומה לי בכלל. תהרוג אותי, אני לא מזהה אותו, דולב. הוא בגיר ואתה קטין באותה תקופה. אתם התכתבתם, אתם תכננתם להיפגש. מה פתאום? אני בחיים שלי לא ראיתי את הבן אדם הזה. אלירן, הייתה ביניכם אינטראקציה מינית, ובשלב מסוים הוא התחיל לבצע בך מין אנאלי אגרסיבי. בחיים זה לא היה. מסביר לך שאני לא יודע מה זה טרנספר. לא עובר יותר מדי זמן, ורצח במועדון הטרנספר באותו המקום שבוצע האונס. בוא'נה, תקשיבי טוב, אל תדליקי אותי, למה גם ככה אני בוער, אני מסביר לך שאני לא יודע מי זה אבי ביטן, ואף אחד לא אנס אותי, אז תפסיקי לזיין לי את המוח עם השאלות שלך. 9 שנים אתה ישבת על הכיסא הזה, אתה שיקרת לי בפנים. סיכנת את הקריירה שלי, אתה פירקת לי את המשפחה, אתה לא מתבייש? נטייה מינית זה לא משהו שאתה צריך להתבייש בו. העיקר נכנסת פה כל יום לתחנה, אמרת לי אני איתך, אח שלי, מה שצריך אני איתך. מגיע לאיש הזה לשלם על מה שהוא עשה לך. עכשיו תגיד לי את האמת, אתה שכבת עם קטין? לא, היה ולא נברא. אני שואלת אותך גם לגבי בהסכמה וגם לא בהסכמה. אבי, תענה לי! אם אני נגעתי במישהו, זה רק בהסכמה. תקשיבי לי טוב. אם את באה לנסות לתסבך אותי, אם כל מה שאת עושה פה זה כדי לנסות לתסבך אותי, אז אל תתסבכי אותי. את שומעת? למה החיים שלי מספיק מתוסבכים, הבנת? החיים שלי מספיק מתוסבכים שאת לא צריכה בכלל לשאול אותי שאלות מזדיינות כאלה. כי מי שיודע מי אני, הוא יודע מי אני. וואלה, אם מישהו היה נוגע בי, באמת הייתי רוצח אותו. אבי ביטן הזה חי? דולב, מה אנחנו עושים? אז הוא לא נגע בי. אתה הולך לתת לי עכשיו עדות מלאה לאלירן אבוז-ביטן וכל מה שהיה שם. נראה מה אנחנו עושים אחר כך. לא, אין נראה מה אנחנו עושים אחר כך. תקשיב, אתה חותם לי עכשיו שאני לא יושב דקה אחת בכלא. שמעת מה אני אומר לך? כן, לא הומואים, לא קוקסינלים, לא טרנספר, לא כלום. הסיפור הזה נגמר, שמעת? יאללה, נגמר, לא רוצה לדבר, תחופי לי מהעיניים. קיבלת. איפה להתחיל? מההתחלה. הכרנו במועדון. בסדר? בהתחלה היינו מחליפים מבטים, לא יותר מזה. לאט לאט התפתח בינינו קשר. אתה יודע, היינו רוקדים, מדברים, זהו, שם זה היה נגמר. יום אחד הבן שרמוטה הזה הגיע שיכור ומסומם הרבה יותר מהרגיל. עכשיו, אני ניגשתי אליו, ניסיתי לעזור לו. אתה קולט? והוא? אני רואה שהוא מנסה להזרים אותי. אז ירדנו במדרגות השירותים של המועדון ונכנסנו לאחד התאים ועשינו את מה שעשינו. מה זה עשינו מה שעשינו, אבי? תתאר לי בדיוק מה קרה. הוא התחיל לרדת לי. ואני הייתי קצת אגרסיבי. ואתה יודע, ראיתי שהוא זורם, ראיתי שהוא אוהב את זה, אז נהייתי קצת יותר עלי.
פתאום, משום מקום, הבן זונה הזה מתהפך עליי, אחי. התחיל לקלל אותי, התחיל להפוך שם את כל התא, שבר שם את המראה. יצא מתוך התא כשהוא צורח, סבבה? זינו לי את הרגל, שרמוטות מניאקים. זהו, מאז לא ראיתי אותו יותר. דולב, מה אני אומר לאשתי? זה לא הבעיה שלי, אבי. נו, מה היה? חתם. בטח. ברור שהוא חתם, כי הוא לא רוצה לשבת בכלא. זה הפתעה, הפתעת ההפתעות ממש. אתה יכול לחתום לי כאן? תפתח את העט, כן. תודה לך, ממש. בן זונה. הבן זונה הזה גדל אצלי בבית. זו חתיכת כאפה. דולב, זאת חתיכת כאפה וייקח לך רגע. נכון, אבל אתה תצא מזה. היי, אתה תצא מזה. הכל יהיה בסדר. טוב, מה עם אלירן? מה עם אלירן, דולב? מה עם אלירן? מכחיש, מכחיש. בסדר, סתיו. קחי, יש לך כבר את העדות של אבי, את תעשי פה אחלה עבודה. נו, די כבר, בוא איתי אליו, אני רוצה שתגרום לו לפלפט על אולג מקסימוב, בוא. לא לגעת. לא לגעת. אלירן אבוס ביטן. יש לנו עדות מלאה מאבי ביטן שהוא אנס אותך. שומר על זכות השתיקה. תקשיב, זה בסדר, זה קורה להרבה גברים, הרבה יותר ממה שאתה חושב. שומר על זכות השתיקה. היי, תסתכל עליי רגע. אתה רק הקורבן פה. אל תיגע בי בחיים שלך, אל תיגע בי. תגיד לי, אתה, הייתה לך פעם בעברך איזה תקופה של התלבטות? אני גבר, נשמה, אני לא קוקסינל. מי שיש לו נטייה מינית זה משהו קוקסינל? אני אומר לך איך אני רואה את זה, ככה אני רואה את זה. להיות הומו זאת מחלה, אלירן? האמא של המחלה, למה לא מחלה? אתה יודע, זה שאתה מסרב לדבר רק מחזק את העובדה שיחיאל אח שלך ביצע את הטבח כנקמה על האונס שבוצע בך. שומר על זכות השתיקה. טוב, בסדר. דולב, אתה יכול בבקשה להזכיר לי איפה אלירן היה ב-28/8 יום שישי, שבוע לפני הטבח? אני אגיד לך בדיוק איפה הוא היה. הוא היה ביחד עם אח שלו, הם עשו איזה שוט שהשתבש. אולג מקסימוב. אולג מקסימוב, פיצצו לו את הפרצוף, גנבו ממנו נשק, בדיוק. תגיד איפה היית ב-28/8 יום שישי? איפה היית, אלירן? אני כל שישי עם המשפחה שלי בבית, משחק לאפים. הוא משחק לאפים, נכון, שמעתי את המפסיד הרמות לאחי. אבל איך זה יכול להיות שהוא אומר לי שהוא היה בבית בזמן שאני יודעת בוודאות שהוא התעסק עם הנשק שלו לדעת? איך הוא אומר לנו דבר? יאללה, אני מכיר את התיק הזה, ניסיתם לדחוף אותו לאחי כבר. בטח שאתה מכיר את התיק הזה, אלירן, כי גם אתה וגם אחיך יחיאל הייתם שם, נכון? לא אני ולא אחי היינו שם, ואני לא מדבר עוד מילה שאתה לא מביא לפה עורך דין. יאללה, בוא. יאללה, בוא. אנחנו צריכים לקשור אותו איכשהו לשוד הזה של נשק. חשבתי על זה וגם יש לי איך. נו? טביעות אצבע. טביעות אצבע? אין לנו טביעות אצבע. אז למחר תעשה שיהיה. הוא קרא להם גאים, אני לא מעז לקרוא לזה דבר. סוטים אני קורא להם. סוטים אני קורא להם. סוטים אני קורא להם. יש בו תנועה מטורפת, שפשוט אנשים פשוט איבדו את הנורמליות של החיים. נורמליות של החיים. והקבוצה הזאת מטריפה מדינה. הקבוצה הזאת מטריפה מדינה. הקבוצה הזאת מטריפה מדינה. בוקר טוב, יחיאל. בוקר טוב. יחיאל, איך ישנת? לא ישנתי, אבל הכל בסדר. למה היום האמת תצא פה לאור. אני חושבת שהאמת כבר יצאה לאור. אז תקשיבו רגע. לא, תקשיבו רגע, אני אומר לכם, יש לי משהו חדש. יש לי בשבילכם משהו חדש שיעשה לכם פה סדר. מה, יחיאל, מה זאת אומרת? מה עכשיו? יש לך עכשיו גרסה חדשה? כן. אתמול ישבת פה ב8 שעות בחקירה, דיברת דיבורים. לא, אני אמרתי שאני לא עשיתי את זה. אני אמרתי שאני לא עשיתי את זה, אני באמת לא עשיתי. רגע, חשוב לי להבין. באמת חשוב לי להבין. אתה אתמול ישבת פה בחקירה, אמרת שאתה לא יודע שום דבר. נכון. עכשיו אתה טוען שיש לך גרסה חדשה שמנקה אותך. תקשיבו רגע. אתם מהרגע שאתם הבאתם אותי לכאן, אני רק מנסה להבין מאיפה החרא הזה נפל עליי.
ואתמול אני נשבע לכם, זה בא לי בלילה כמו הערה מבורא עולם. אני נזכרתי שיש בן אדם, ההומו היחיד שאני מכיר באמא שלי. קוראים לו משה מטייב. בסדר? המשה הזה דיבר איתי. הוא דיבר איתי, הוא אמר לי שיש איזה דרך לעשות כמה שקלים שאני והוא רק צריכים לעשות איזה הקלטה שתהיה סחיטה וזהו. נו, מה הקשר בין ההקלטה הזו שאתה מדבר אליה לבין הרצח בטרנספר? נכון, תלך ליחידת הונאה, תספר להם איך זה מתקשר לרצח. מה זה איך זה מתקשר? מה אתם לא מבינים? הבן אדם אומר לי שהיה שם אונס במקום הזה, אתם אומרים שהיה שם רצח, מה מסובך להבין? אני לא מבין, נו. מה שמסובך להבין זה שאתה אתמול ישבת פה בחקירה ואמרת שאתה לא מכיר אף נער שעבר אונס. יחיאל, בוא, בסדר, נגיד ואני הולך איתך, בוא, תספר לי איך ההקלטה שאתה מדבר עליה קשורה לרצח בטרנספר. אז אני מסביר. כן. בא אליי המשה הזה. בסדר? אמר לי שיש איזה בן אדם קוראים לו אבי. אבי? די-ג'יי. איזה אבי? לא יודע, הוא לא אמר את השם משפחה, הוא רק אמר לי שהוא די-ג'יי, שהוא מתעסק עם קטינים, שהוא מוכר להם סמים, שהוא מסמם אותם, שהוא אונס אותם וזהו. הבן אדם גם אמר לי אני אומר לך, שהוא דיבר איתי בתקופה שאין לי כסף, ואם אני לא חייב כסף אז אני גם בחיים לא עושה את החרא הזה. למה שהוא יעשה את זה דווקא לך? לא יודע. יחיאל, בוא תסתכל, בתמלול הזה של ההקלטה, אותה הקלטה, אתה אומר, שמע טוב, עד עכשיו הכל היה שקט, שישאר ככה. אתה לא מבין? לא, אני לא מבין. הוא אמר לי שמדובר בהטרדות מיניות. הוא אמר לי שמדובר על מישהו שמטריד מינית, שהוא אונס קטינים. אני חשבתי שאני עושה מעשה טוב, אני אומר לך, אני לא קישרתי. יחיאל, אתה ממשיך אבל בשיחה, אתה אומר שקט, עזוב אותי, אתה לא מבין שזה החופש שלנו? כי אני לא מקשר, דולב, אני לא מקשר את מה שהוא אומר לי להגיד למה שקרה באמת, כי רק הוא יודע מה קרה באמת, אז למה אתה אומר בסוף השיחה, אף אחד לא יכול לדעת שזה אנחנו עשינו עבודה נקייה בטרנספר? ואמא שלי זה משפט שהוא כתב לי מילה במילה להגיד, דולב, אני נשבע לך. תגיד לי, ובשום שלב שאתה אומר את הדברים האלה, לא, עולה לך לראש שיכול להיות שאתה הולך להפליל את עצמך? לא. לא. ועוד על רצח? כן. מה הקשר רצח? בבקשה, תראה לו. מה הקשר מכל המילים שכתובות פה? מה קשור פה רצח? עשינו עבודה נקייה בטרנספר, מה רצח? מה רצח? למה יא ריבונו של עולם שצריך את המילה הזאת רצח אין אותה פה? יחיאל, כל הדברים האלה שנאמרו כאן עכשיו, אתה מודה שאתה אמרת אותם? כן, אבל זה מה שאני מסביר לך סתיו, הוא אמר לי להגיד אותם. אבל יש פה מכשיר הקלטה שהקליט אותך מילה במילה, לא רואים אותו מנחה אותך בשום שלב. בסדר, כי הוא כתב את הכל בהודעות. נו, אז אולי הוא גם כתב לך פתקים ואכל אותם. לא, סתיו, אני מסביר לך שהוא כתב את הכל בהודעות. יחיאל, מכשיר הקלטה לא מקליט סלקטיבית, בסדר? הוא מקליט את הכל. בשום שלב אין את הדברים שאתה אומר. אז אני חושבת, אמיתי, בשבילך, תנסה לחשוב על משהו קצת יותר מציאותי. זאת המציאות? לא, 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 זאת לא המציאות. זאת המציאות. לא, המציאות היא שאתה הולך ורוצח אנשים. מה את אומרת? חס ושלום, אני לא רוצח. מה חס ושלום? מה חס ושלום? אני לא רוצח, נשמה, אני אין לי דם על הידיים. כמה דם יש לך על הידיים. מה את אומרת? אני נשמה, יש לך דם על כל הגוף. יש לי דם רק בעורקים. אתה בלי טיפת מצפון, ובלי טיפה של רגש, אתה הלכת, ואתה רצחת. סתם זה לא אני, אבל אני מסביר לך שזה לא אני, אבל אני משקרת, לכי תסתייני, אבל אני אומר לך שזה לא אני, אבל על מה? על מה, יא בני זונות? אין בעיה. מי אתה חושב שאתה? דמות במערב הפרוע? החלטת לשחק לי GTA ברחובות של ירושלים? 3 מאסרי עולם, 15 שנים על גניבת נשק, 10 שנים על כל ניסיון טבח בטרנספר. שב, תחשב לבד, באמת. תוציא לי בבקשה את הפרוטוקולים של הטלפונים של משה ויחיאל, ואתה תוציא ניידת, תביא את משה מטייב. לא, אליאור, לא להוציא ניידת, לא להביא את משה. מה הבעיה, סתיו? מה הבעיה? לא להוציא את משה, לא לדעת. למה לא? ככה, כי אם הוא יתחיל לדבר עכשיו שטויות זה מסוכן, די. אפשר לפחות השלט, משה? זה נראה לך הגיוני להמשיך להשאיר את יחיאל בחקירה? יחיאל צריך לחזור עכשיו לתא, אנחנו צריכים לאמת את משה מול הגרסה הזאת שהוא נתן. אז בוא בבקשה תוציא ניידת. אני נכנסת לסיים עם יחיאל, משם אני הולכת לפגישה בפרקליטות. ואחר כך אנחנו הולכים להביא לפה את משה. אחרי זה אני רוצה את אלירן. סתיו, תביני רגע מה אני אומר לך פה. ואולי בהמשך אני אשקול את זה. אליאור, תוציא את הטלפון, תזמין ניידת, תביא לפה את משה מטייב עכשיו. 215. סליחה, מה?
אמרת לי קודם לעשות את החישוב לבד, יצא לי 215. סתיו, בן אדם לא חי מעל 120. נו, תראה מה זה. תראה מה זה. אז תקשיב, עכשיו תלך תמשיך את החישוב שלך בתא, בסדר? תבדוק כמה יצא לך אחרי קיצור של שליש, וזה גם בתנאי שלא תרצח שם אף אחד. בלב, אני מסביר לך שזה לא משהו שעולה לי על הדעת לקחת אקדח ולהתחיל לראות כמו משוגע בגלל שזיינו את אח שלי, נו! חיל, אני רוצה להאמין לך. לא יודע איך. אני לא אמרתי שעשו את זה עם אקדח. מה? אני בשום שלב לא אמרתי שעשו את זה עם אקדח. בסדר, אז אני לא יודע אם ירו. ירו? כן. לא אמרתי ירו. לא, את אמרת... אמרתי הלכת למועדון ועשית את מה שעשית. את אמרת ירו. לא, ואגב לא הזכרתי אקדח. למה אקדח ולא רובה? מה זה? כי עם אקדח יורים, מה זה? למה עלה לך לראש אקדח ולא רובה? גם עם רובה יורים. לא יודע, עלה לי בראש אקדח. למה עלה לך לראש אקדח? לא יודע, את סתם מנסה לשגע אותי, לתפוס אותי. אולי כי זה האקדח שאתה שכחת לנקות ממנו טביעות אצבע? אני בחיים שלי, אני לא נגעתי בנשק. אוקיי, בסדר. אז אתה לא מזהה את הנשק הזה. לא, דולב, אני בחיים שלי לא נגעתי בנשק. לא שאלתי אותך אם נגעת, שאלתי אם אתה ראית את הנשק הזה. לא. אז אם אני מבינה אותך נכון, אתה והנשק הזה מעולם לא נפגשת. מעולם. אתה משקר. אני משקר. אתה משקר כי יש לי הוכחות שזה הנשק שאתה ביצעת איתו את הטבח בטרנספר. איזה הוכחות יש לך? שאני קשור לקוקסינלים האלה? מה? אני לא יודע מי זה אבי, אני בחיים שלי לא ראיתי קוקסינל אמיתי בכלל, אז נו. איך אתה מסביר את זה? מה זה? זה טביעות אצבע שלך על הנשק שירה בטרנספר, יחיאל. מה? יא בת זונה מושחתת, את עופרת לי תיק. יש לך תלונות? סע למח"ש, רחוב השלושה בתל אביב, דבר איתם. אני יודעת כל מה שקרה לפני 6 שנים, בסדר? אתה היית צריך אקדח, להוריד את אבי. אתה הכרת את אולג. לא. אתה ידעת שהוא מבוגר, שהוא טרף קל. אתה פוצצת אותו במכות, אתה גנבת ממנו את הנשק, והמשכת שבוע לאחר מכן לטרנספר. הופתעת לגלות שאבי לא שם, אז ריססת לכל עבר. הלכת, רצחת נערות חפות מפשע. אני לא עשיתי את זה. יחיאל, אני מחזיר אותך רגע לשוט של אולג מקסימוב. מי היה השותף השלישי שם? לא יודע. אתה יודע כי גם אתה וגם אחיך אלירן הייתם שם, אז בוא תספר לי מי זה. לא אני ולא אח שלי היינו שם, ואני לא מוציא עוד מילה. יחיאל, תעזור לי לעזור. שומר על זכות השתיקה. אין בעיה, תמשיך לשמור על הזכויות שלך בתא, אני לא ממהרת לשום מקום. קום. חוצה. משה! מה קורה? טוב שבאת, אני רציתי לשאול אותך שאלה. שאלה חשובה ואני רוצה שתענה לי מאוד בכנות, אוקיי? בטח. משה, אתה היית איתם בלילה בו נשדד הנשק שירה בטרנספר? מה, על מה אתה מדבר? משה, בוא אני אפסיק איתך את כל המשחקים, בסדר? ואני אגיד לך את האמת. יש לי עדויות מלאות שאתה היית שם. אז בוא תספר לי בדיוק מה היה, כי אתה לא תצא מהתחנה הזאת עד שתספר לי מה קרה שם. שאני הייתי שם? אין לי מושג על מה אתה מדבר איתי. אין לך מושג על מה אני מדבר? לא, אין לי מושג על מה אתה מדבר איתי. אין לך מושג על מה אני מדבר? לא, אני נשבע לך. אתה משקר לי? אני לא משקר לך, דולב, אין לי מושג על מה אתה מדבר איתי בכלל. אז בוא, תגיד לי. מי זה? אתה יודע מי זה? אתה לא יודע מי זה, משה, זה אולג מקסימו. זה הבן אדם שאתה היית אצלו בבית. בן אדם שפיצצו לו את הפרצוף. גנבו ממנו נשק אישי שלו, בן אדם מסכן, בודד, ערירי, גר לבד, אין לו אף אחד בעולם, אתה היית אצלו בבית. היית אצלו בבית בזמן שהרסו לו את החיים, הפכו אותו לצמח. אתה מבין מה אני אומר לך? אתה נתת לי עדות שקר, משה. על העדות שקר הזאת אני אכניס אותך לכלא. אני אכניס אותך לכלא עד שלא תספר לי את האמת, מה קרה בשוד הזה? אני אזרוק אותך לכלא, אתה מבין מה אני אומר לך, משה? ככה. גם אני אסמתי. וההתקפים הכי קשים קוראים שאני משקר, משה. דולב, אני נשבע לך שאני לא ידעתי שזה מה שיקרה לאולג. הבני זונות, הבני שרמוטות האלה אמרו לי שרק הולכים לעשן סיגריה אצל חבר. מי? יחיאל ואלירן אמרו לך? אני לא רציתי לטפס, דולב, אני נשבע לך, אני לא רציתי, הם לחצו עליי. מי?
אנחנו טיפסנו לדירה, אני נעמדתי בסלון ולא זזתי, פתאום ראיתי את אולג המאבטח הזה, מכוון אליי נשק. אלירן הגיע מאחוריו וחנק אותו, הפיל אותו על הרצפה והתחיל לבעוט לו בפרצוף, וכל הפרצוף שלו היה בדם. אחר כך יחיאל חטף לו יחיאל חטף את הנשק. משה, כנס לחדר החקירה. סתיו, את חייבת לשמוע את זה. סיימנו כאן, משה, כנס לחדר החקירה. מה? מה? באיזו זכות אתה מתעסק עם מישהו שאני עובדת עליו, דולב? באיזו זכות? די, מותר לקבל כאן החלטות. לא, ממש לא. היחידה שמקבלת כאן את ההחלטות זאת אני. בסדר? אנחנו עובדים לפי האסטרטגיה שלי. אסטרטגיה? לזייף טביעות אצבע זאת אסטרטגיה, סתיו? תקשיבי, אל תתבלבל. כן? אל תתבלבל, אני בשנייה יכולה להעיף אותך מהתיק הזה. בסדר? הרי שיחה אחת ממני למפקד המחוז ואתה מחוסל ואתה גם יודע... אז תתקשרי כבר, נו, מה עוצר אותך? תקשיבי, סתיו, אני 6 שנים על התיק הזה. 6 שנים אני בחר הזה, את מבינה מה אני אומר לך? אני בקשר עם אמא שלי בת אפריית מהיום הראשון של החקירה הזאת. אני קברתי את הילדה הזאת באדמה. היום 1.5 מירושלים חושבים שאני מכרתי תיק. שאני מושחת, את מבינה מה אני אומר לך? לא משנה מה עשיתי בקריירה שלי, סתיו, לא משנה מה עשיתי בקריירה שלי. כל אחד ואחד מהשוטרים שיושבים בתחנה הזאת חושב שאני, דולב מזרחי, מכרתי תיק, את לא מבינה? אני אומר לך שאני לא זז מפה לשום מקום. את רוצה לדווח עליי, סתיו? את רוצה להשעות אותי? תעשי מה שאת רוצה. אחרי שנסגור את התיק הזה. הלך להביא את אלירן. משה, קפל את עצמך ותעוף מפה. מה, רגע, סתיו, תקשיבי. תעוף. יחיאל משתחרר, אין לי דרך להגן עליך. משה, אני סיימתי איתך. אתה מבין? סיימתי. סתיו, לא, אני פחדתי! פחדת. אני פחדתי שאם אני אדבר איתכם על השוד המזדיין הזה, אתם תקשרו אותי אליו ואני אשב בכלא ואני לא אשרוד דקה בכלא. אני נשבע לך, אני אפלה את עצמי בכלא. אז בוא תקשיב לי טוב מה הולך לקרות. אתה הולך להיכנס עכשיו לעימות עם אלירן. אתה הולך להעיד נגד אלירן ונגד יחיאל. אבל למה איתם? ששניהם נכחו בשוד של הנשק שירה בטרנספר. זה ברור? זה ברור? ברור. תודה. שב כאן. שב, אלירן, שב. יאללה שלי. שב, אנחנו עושים את העימות הזה בלי להתלהם, בלי קללות, בלי איומים, בלי כלום. אתה מדבר רק אם פונים עליך, הבנת? אני לא מאמין. יופי. אתה מכיר אותו? בטח שאני מכיר אותו. מי זה? זה חבר שלי, משה מטייב. אחלה, תודה. אתה מכיר אותו? אני מכיר אותו. מי זה? תסתכל עליו. מי זה? אלירן אבוסביטן. נכון. יופי. אתה בזמנו סיפרת לי שהייתה בינך לבינו שיחה, והוא סיפר לך משהו. כן, שהוא מתכתב עם גבר בשם אבי ביטן והם קבעו להיפגש. לאיזו מטרה הם קבעו להיפגש? לאקט מיני. אנחנו פה קבענו. אני אמרתי לך שאני קבעתי. אלירן סיפר לך משהו על הזהות המינית שלו, נכון? מה זה היה? הוא סיפר לי שבזמנו הוא היה מאוד מבולבל. אוקיי, מה הכוונה מבולבל? הומו. אלירן אבוסביטן הומו. אלירן אבוסביטן סיפר לך שהוא הומו, שהוא קבע עם אבי ביטן להיפגש ושאבי ביטן אנס אותו? כן, שהוא בכפייה אנס אותו. הוא עובד עליך, הקוקסינל הזה, מה אתה מסתכל? תקשיב, יא בן זונה, אני אזיין אותך ואני אזיין את אמא שלך ואני אקבור אותך. אתה גם מאיים, שקט. משה, הוא סיפר את זה אולי במקרה לעוד מישהו? גם ליחיאל, אח שלו הגדול. אני אמרתי ליחיאל שאני... אוי, השרות, אני אמרתי ליחיאל שאני אומר... יא בן זונה, תקשיב טוב, אם אני אתפוס אותך בחוץ... אתה נראה את זה פה! מקסימוב, מוסר לחדש. סתום את הפה, חתיכת מטומטם. אלירן. תשתוק, עכשיו לא מדברים, שקט. סיפרתי להם הכל, אחי. שקט. אני לא יכול לשקר יותר. תשתוק, מטומטם, אתה מפיל את עצמך. במה? באולג מקסימוב? במה? בשום דבר. במה הוא מפיל את עצמו? תסתכל עליי, אחי. ספר את האמת רק על הקטע שלך. מה עשית, מטומטם? מה עשית? סיפרתי להם. מה סיפרת להם?
שפוצצת לו את הפרצוף וגנבת לו את הנשק? זה מה שסיפרת לנו? סליחה, מה זה? מה זה? הוא פוצץ לו את הפרצוף מול העיניים שלי וגנב לו את הנשק. אז אם אני מבינה אותך נכון, אתה מאשר עכשיו שאתה, יחיאל, אחיך ומשה, נכחתם בשעות של הנשק שירה בטרנספר? תקשיב, את לא שומעת מה אני מדבר איתך? אני מסביר לך, הוא גנב את הנשק שאת מחפשת. תודה רבה. סיימנו. מה אתה יודע? חוצה. לא, למה אתה לא מקשיב? אבל אני מדבר איתך. החוצה, לירן, החוצה, זהו. לא לכעוס. זה התפקיד שלי לתפוס את הפושעים, גם אם זה לוקח 6 שנים. חוצה. אתה מכיר אותם. מה זה? מה זה? אלה 3 מדובבים שלנו, יחיאל. אלה החבר'ה שישבו איתך בתא. אתה זוכר? כשהוא שאל אותך על הנשק מה אתה ענית לו, אתה זוכר איך אתה ענית לו, עשיתי טעות? עוד אתה מצביע על עצמך כמי שביצע את הטבח לבד? יחיאל, מספיק, די. יש לנו את הכל מוקלט ומצולם. אתה זוכר כשהוא שאל אותך עם מי עשית את זה, מה אתה ענית לו? עשית לו ככה. לבד. ככה עשית, אתה לא זוכר? אתם לא נותנים לי לישון 3 ימים. בשביל מה עשית את זה, יחיאל? בוא, תספר לי, בשביל מה עשית את זה? אני טיפש. כי אתה טיפש? כן. זאת התשובה שלך, כי אתה טיפש? כן, די. די. מה די? די, זהו, אני עייף. אתה עייף? אתה הולך ומודה ל3 אנשים שעשית רצח במועדון טרנספר כי אתה עייף? כן, אני רוצה לישון. הבנתי. רוצה לישון. כן, יש לכם הכל עליי, לא? כן. נו, אז יאללה. פיצחתם את התיק. יחיאל, אתה סגרת על עצמך בעצמך כשדיברת עם המדובבים. זה התכלית שאני שאלתי אותך, אבא. אני אומר לך, אני אלך איתך בכל דרך, אבל אני לא מסוגל יותר. הם לא נותנים לי לישון 3 ימים, הם הופכים אותי כבר למשוגע. אז אולי תיקח אחריות ותספר את הסיפור שלך. אחריות? של אחיך. אני כולה עשיתי לו כן עם הראש. מה אני עשיתי לו? אני רק עשיתי לו כן עם הראש שישחרר ממני. אתם יושבים עליי פה 3 ימים, אתם נכנסים לי לתוך החיי. 3 ימים, 3 ימים, בגלל זה אתה הולך ומודה ברצח? די, חלאס לזה, אין לי את המוח. נו, יושבים איתי 3 מדובבים בתא, כולכם יודעים שהם לא טמבלים. זה המקצוע שלכם. זה מה שאתם למדתם לעשות הכי טוב, לשבור אנשים, להיכנס בהם די עם הטכניקות של הקרימינולוגיה, נו די. אתה תלך עם זה לשופט, הוא יגיד לך שזה תירוצים. תירוצים? כן, יחיאל, זה מה תירוצים. את אומרת? תירוצים. לך הכי קל לבוא ולהגיד לי תירוצים. אבל אף אחד מכם לא היה במקום שלי. אף אחד מכם לא יודע מה זה שהורסים לך את החיים, שהופכים אותך לרוצח, כשאני אומר לכם שאני לא. אבל אתה כן. איך זה הגיוני, דולב? בחייאת, איך זה הגיוני? בא בן אדם, ספר לכם, זיין לכם את המוח, אומר לכם משהו שאתם תרצו לשמוע ואתם לא מאמינים לי, אולי אני פה, אני דובר אמת, אני צועק. דולב, אני מתחנן בפניך, תבדקו את האייפון של משה, תבדקו עוד פעם את האייפון שלי. יחיאל, עוד הפעם, הפכנו את האייפון של משה, בסדר? אין דבר כזה, אני אומר לך... הפכנו את האייפון של משה, אין דבר כזה, אני מסביר לכם, תקשיבו רגע, יא ריבון העולם, ממך אני מחקתי את הדבר הזה. יחיאל, גם וואטסאפ העולמית לא הצליחה לשחזר את כתבי. לא, זה לא יכול, אז אני מבקש ממך שתעשי עוד פעם. אז אני אומרת לך שאני בדקתי. לא, זה לא יכול להיות, איך אני מחקתי את זה, אבא, אולי לא מחקת, אולי אף פעם לא כתבת. זה גם יכול לקרות. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. בסדר, דולב, זה עדיין לא אומר כלום. הלאה, זה כבר לעצור את העיניים. קחי ציפי את החיפוש, כנסי לבית שלו, חייבים למצוא את הטלפון הזה, נו.
שון, מה שלומך? אתה מוכן לתת לי את הטלפון שלך בבקשה? כן, בטח. יפה. גם את האייפון, משה. מה? איזה אייפון? אין לך אייפון? אין לך אייפון, משה? תגיד, איפה סתיו? איפה סתיו? אתה רוצה את סתיו? סתיו יצא עם צוותי חיפוש, משה, לבית שלך, גם לבית של ההורים שלך, יש לה המון עבודה. מה, בשביל מה? בשביל מה? בוא תנחש. נו, ואם יש לי עוד פלאפון, אני לא מצליח להבין מה הבעיה. אם יש לך עוד טלפון, אני ואתה בבעיה מאוד חמורה. אבל אין לי עוד פלאפון. אין לך אייפון? אין לי אייפון. אין לך אייפון? אתה בטוח, משה? אין לי עוד פלאפון, אין לי מושג מה אתה מדבר. אין לי פלאפון ולא אייפון. טוב, אז לא משנה. תעמוד פה. תרים את הידיים שלך. תרים את הידיים שלך, אתה עובר חיפוש. תתפשט. אתה רוצה שאני אעשה את זה, משה? כי זה יהיה הרבה פחות נעים. לי. כן. להוריד גם את התחתונים. איפה האייפון, משה? אין לי מושג על מה אתה מדבר איתי. קח את הדברים שלך, תלבש בחוץ. למה את לא עונה? מצאנו הכל. הכל. יש לו אייפון נוסף. כל ההודעות שם, לא היה צריך לשחזר כלום. ידעתי, אמרתי לך שהבן זונה זה שקרן. תראי איזה בן זונה, שקרן, בן זונה. בסדר, דולב, זה שהוא שיקר לגבי הנשק, בסדר? זה לא אומר שהוא שיקר לגבי הטבח של הנשק. של מה? של מה? הנשק שירה בטרנספר. תגידי, את אמיתית עכשיו? כן, אני אמיתית, כי בזכותו אני יודעת שיחיאל גנב את הנשק כדי לרצוח בטרנספר. טוב, הבן אדם הזה זייף לנו רעיון. הוא לא הבעיה, זה שאתה הבאת אותו לפה בלי לדבר איתי, זאת הבעיה. בזכות זה שהבאתי אותו לפה, אנחנו מצאנו שהוא נתן עדות שקר. עזבי את זה עכשיו, זה לא חשוב, אנחנו צריכים להבין למה הוא רצה להפליל את יחיאל. נו, אז למה? אני לא יודע למה, אבל אני ידעתי מהרגע הראשון שהוא לא מסתדר לי, הילד הזה, האינסטינקטים שלי לא טועים, סתם. איפה האינסטינקטים שלך היו בזמן שחבר שלך אנס קטינים? טעיתי, סתיו. בסדר, טעיתי. זה קורה, ואני לא רוצה שתיפלי איפה שאני נפלתי. תהי איתי רגע. סתיו, תסתכלי עליי, אני צריך אותך. אני צריך את המוח המבריק שלך, אני צריך שתגידי לי למה. למה הוא רצה להפליל את יחיאל? למה? אני לא יודעת למה. אבל גם כאן, משה אמר אמת. אבי לא אנס את אלירן, אבי בעצמו הודה. אז בואי נזמן את אח שלו לחקירה. את מי? התאום? אח של משה, הגדול, זה שהוא אמר שהעביר את הכובע ולא זימנו אותו. בואי נזמן אותו לחקירה. אתה חושב שמשה הוא הרוצח? האליבי שלו מסתדר בול. רישומים מהגבולות בסיני, המצלמות אבטחה, אני כבר עברתי על הכל. אבל אתה חושב שהוא יודע מי הרוצח? בוודאות. יופי. אז בואו ניכנס אליהם. בואו נכניס את אלירן, את משה ויחיאל לעימות עכשיו. תביא לי את זה.
עכשיו, דולב. שומע כפרה? כל מה שדיברנו בשיחה בינינו גם לא אלירן, ותקשיב, אני כמה דקות מגיע אליך, הכי חשוב שאני מגיע, אני צריך שתגיד משהו על הטרנספר וחשוב שתהיה עצבני, תמחק את כל ההודעות שלנו. יצאנו את ההודעות. הנה, ברור, שלב אחרי שלב, שאתה מדריך את יחיאל. מה זה, סתיו? מה זה הדבר הזה? זה לא אני כתבתי את זה, מה? על זה אני נלחמתי! על זה, על החרא הזה אני נלחמתי! במה אתה נלחם? במה אתה נלחם? אני לא נלחם, סתיו, אני נשבע לך, אני לא כתבתי את המילים האלה, אין לי מושג מה זה הדבר הזה. אתה זוכר שאני באתי אליך ואני אמרתי לך שתבדקו ושתעשו ושתחזרו, אתה זוכר מה אתה אמרת לי? אתה אמרת לי, אני רוצה להאמין לך, לא יודע איך, זה מה שאתה אמרת לי. די, אתה הסברת את עצמך יופי. אני רוצה להכניס אותך לעימות עם משה. בוא. זאת ההזדמנות האחרונה שלך להסביר את עצמך. להסביר... סוף סוף דרכנו נפגשות. סתיו, את רצינית? בוא נתקדם, בסדר? אני הולכת לערוך את העימות הזה בצורה מסודרת. זה ברור? יופי. משה מטייב, אתה עד מדינה אצלנו. עד מדינה שמסר שיחיאל אבו-סביתן הוא הרוצח בטרנספר. שקרן. לא רק זה, אתה גם הפללת את יחיאל בהקלטה על מנת להפיל עליו את הרצח בטרנספר. אז יש לי שאלה לשאול אותך, משה. יחיאל אבו-סביתן, זה הרוצח של הטרנספר? תסתכל לו בעיניים. עומד פה בן אדם שאתה אמרת שהוא רוצח. תסתכל לו בעיניים, תגיד שהוא רוצח. אל תגידי לי על מי להסתכל. תסתכל עליי. תסתכל עליי, משה. בשביל מה עשית את כל זה? אתה מבין בכלל מה אתה עשית? משה, אתה לקחת את המשפחה שלי ואתה ריסקת לה את החיים. אתה הרסת את החיים של אמא שלי, הרסת את החיים של אחותי, עשו ממני רוצח, מאח שלי הומו, ועל מה? על מה ולמה? בוא תגיד, דבר. את יודעת, אני מנסה לא ליפול לתרגיל הזה שאתם מנסים לעשות. תגיד לי, איזה תרגיל אני מנסה לעשות לך? תגידי, מה את חושבת, שאני מפגר? אני לא רואה שאת מנסה לעשות לי פה תרגילים. מה התרגיל? עד עכשיו אתה דיברת, פותחת את הפה, בוא תגיד את האמת. תגיד שהוא רוצח. תגיד שהוא רוצח, נו, אני רוצה לשמוע, תגיד שהוא רוצח. ככה? שומר על זכות השתיקה. תגיד שהוא רוצח! תגיד שאני רוצח! תגיד שאני רוצח! פתח את הפה שלך, יא מזדיין! הנה, הכל בסדר. אני מבטיח לך שעל כל דמעה שירדה על אמא שלי מהעיניים אתה תשלם, או שאני אדאג לך בעולם הזה, או שהקדוש ברוך הוא ידאג לך בעולם הבא. אתה לא מתבייש? לא באמת, אני שואל אותך, אתה לא מתבייש? אם אתה לא היית אוכל אצלי בבית, אתה היית הולך אוכל מכות בשכונה. אתה לא מתבייש בכיפה הזאת שאתה שם על הראש, יחיאל. אני ואתה יודעים את האמת. אתה גנבת את הנשק. אתה רצחת בטרנספר. למה? למה אתה אומר את זה? למה? למה אתה אומר את זה? תענה, למה אתה אומר את זה? יחיאל, למה הוא מפעיל עליך את התיק הזה? אני לא מבין. תאמין לי שאני רוצה לדעת הרבה יותר ממך. בסדר. לתשובות תחכה בתא. איזה תא? אני מפה נשמה, אני הולך רק הביתה. לא, יש לנו עוד עניין לסגור על אולג מקסימום. אתה תשלם על הכל, יא חולה נפש. שלא תעיף לי כל חולה נפש בחיים שלך, הבנת? הבנת מה אני אומר לך? הבנת מה אני אומר לך? אני לא חולה נפש! אני אומר לך האמת! אני אומר לך האמת! תירגע! עונה, משה, אולי יחיאל צודק. אולי אתה באמת חולה נפש. דולב, סתום את הפה שלך. אני סתום את הפה שלי? סתום את הפה שלך. יא פסיכופת? יא מטומטם? דפוק, אתה דפוק בראש, אתה מבין את זה, משה? אתה מבין שאתה חולה נפש? יא זבל. אוי, יא בן זונה, למה עשית את זה? למה הפללת את יחיאל ברצח? תענה למה שאני שואל אותך, יא בן זונה. למה הפללת את יחיאל ברצח? למה עשית את זה? שומר על זכות השתיקה. אין לך זכויות יותר, אתה לא מבין שום זכות אין לך היום, תענה לי למה עשית את זה. תענה למה עשית את זה, משה! דולב, משה, תענה לי למה עשית את זה! תעזב אותו! את יכולה להתקשר למח"ש. חכה להם בחוץ.
למה התקשרו אליי? אבל התקשרו אליי באמצע הלילה. אני אדבר. אהלן. אני רז מטייב. אח של משה. התקשרתם אליי. דולב מזרחי. דולב, אהלן, מה שלומך? מה עם משה? הוא בסדר? הוא עשה לעצמו משהו? הוא יהיה בסדר. דולב, הוא פגע בעצמו, אני חייב לדעת. תקשיב, סתיו היא מנהלת את החקירה הזאת מהיום, ואני... איזה סתיו? לא. תבואי, תסביר. דולב, אני לא זז מפה עד שאני לא מקבל ואני לא מבין מה קורה עם אח שלי. אתה מבין מה אני אומר לך? לא, אני יודע איך הדברים האלה עובדים. רז, בוא תשב. אתם לא יכולים להוציא בן אדם משם בלי לקבל אישור בכתב מהרופא המטפל שלו. ולשבת פה. תגיד, יש לך משטרה? אני יכול לדבר פה עם שוטר נורמלי? הלו! רז, תירגע כבר. אתה בתחנת משטרה. שב, תמתין, סתיו תסביר לך הכל. מה, אני בחקירה? לא. דניאל, אחי, כאן? דניאל, אחיך לא קשור לזה, בסדר? צריך להבין מה קורה פה. הוא לא עונה לי מהבוקר, ואם הוא לא עונה לי מהבוקר, דולב, כנראה שקרה משהו למשה ואתם לא אומרים לי את האמת. משה מת. משה לא מת, בסדר? הוא נמצא כאן בחדר המקביל, סתיו תסיים, היא מדברת איתו, היא תבוא תדבר איתך. לא, זה לא יכול להיות. דניאל, תקשיב לי טוב, אני אזיין אותך, אתה שומע מה אני אומר לך? אני אזיין אותך. אני נמצא בתחנת משטרה, התקשרו אליי מהבוקר כי קרה משהו למשה, ואני רוצה לדעת מה עשית! הכל בסדר? כן. תקשיב, דולב, היחיד שיכול לדבר עם אחי משה זה דניאל. אבל דניאל לא עונה לי מהבוקר ואני משתגע כבר. תמיד מה אני אומר לך? אני משתגע. תגיד לי, מי זה? זה דניאל. זה דניאל ו... כן. נכון, הם תאומים. לא זכרתי שהם זהים. איזה זהים? זה זהים. זה שטן וזה מלאך. תאמין לי, אם לא הטמבל הזה, גם שום דבר רע לא היה קורה למשה. מה קרה למשה, רז? לפני 6 שנים הכנסנו אותו למחלקה פסיכיאטרית סגורה. מאז הוא לא יצא משם, אתה מבין מה אני אומר לך? 6 שנים? 6 שנים, דולב. עכשיו משה היה כזה בחור עדין ורגיש. הוא לא היה שייך לכל המשפחת פשע הזאת. ואני, מה שאני לא עשיתי, לא הצלחתי לשמור עליו. ולמרות מה שדניאל עשה, לא יש ביניהם קשר שאי אפשר להסביר. תראה מה זה. בוא, רז, ניקח אותך למשה. כן? לא מבינה. מה, אני לא אעשה. וואי, מה אתה עושה? למה אתה לא עונה לי מהבוקר? סתיו, בוא ניתן להם רגע לבד. תקשיב, התקשרו אליי כי קרה משהו למשה. מה? לא קרה לי כלום, מה אחי. יש לך, דניאל? חלאס עם ההצגות. מה יש לך, רז? אני משה, מה קורה לך? תקשיב, אני כבר אמרתי להם שמשה מאושפז. סליחה? לא הבנתי, זה אמיתי מה שהולך כאן? מה עשית? רז, מה? עשית? אתה הרגת אותי עכשיו! מה יש לך? מה אתה תפור? דניאל! משה מאושפז כבר 6 שנים במוסד סגור לחולי נפש. אני רוצה שתגידו יפה שלום כולם לדניאל מטייב, האח התאום של משה. לאן הכנסת אותנו? עכשיו אתה גם מתחזה למשה? אין משה! אני משה! איפה אתה ואיפה משה? מה דחוף לך לערבב אותנו עם כל העבריינים האלה, אה? רסום את הפה שלך! אתה ניצלת את זה שהוא הומו. מה קרה? נהיית עבריין גדול? אתה לא יודע על מה אתה מדבר בכלל! אתה יודע על מה אני מדבר? אתה ניצלת את זה שהוא הומו, אתה הפכת אותו להיות הקוף שלך. אני לא ידעתי מכלום, אני אומר לך שאני הייתי הקוף! מה זה? הבני זונות, הבני שרמוטות האלה ניצלו גם אותי וגם את משה. מה אתה... כשאחיאל ואלירן הבינו שאבי ביטן לקח ספק סמים חדש לליין שלו במועדון, אז הם הכניסו לטרנספר את משה כדי לברר מי זה. מאחורי הגב שלי. כן, ואתה לא ידעת מזה כלום? כלום. אתה זוכר איך הם החזירו אותו באותו בוקר? עם כל החבלות, כל הדם שירד ממנו. ברור שאני זוכר, חזר גם הוא, סומן בגלל החברים העבריינים שלך. אנסו אותו. מאיפה אתה יודע את זה?
בבית חולים הרופאה אמרה לי, אנסו את אחיך בברוטליות, אנחנו לוקחים ממנו דגימות ואנחנו תופרים אותו. אז באותו רגע, אחי, אני לא הצלחתי לנשום. איך אתה לא מספר לי דבר? אבי לא אנס את אלירן. אבי אנס את משה. איך אני יכול לספר לך דבר כזה? איך אפשר בכלל לעכל דבר כזה, בגיל כזה? האח הגדול שלכם, זה התפקיד שלי לדעת הכל. אבי הלך למשה למועדון. משה הלך אליו למועדון והם התחילו לשתות. אז משה שאל את אבי אם יש לו משהו יותר חזק, כמו שיחיאל ואלירן אמרו לו לברר כדי להבין מאיפה הכיוון החדש הזה שיש לו. אבי לקח את משה למטה לשירותים, נכנס איתו באחד מהתאים, אחי, וכל הלילה הוא לא הפסיק לדחוף לו סמים. אבל משה לא ויתר עד שאבי לא אמר לו מי היה הספק החדש. רגע, הסמים של אולג מקסימוב, סתיו, כל התיק של אולג מקסימוב זה בכלל סכסוך של סוחרי סמים. יחיאל ואלירן היו בסכסוך עם אולג מקסימוב על מי ימכור סמים בליין של אבי ביטן. הבני זונות האלה, הבני שרמוטות האלה, נתנו לאבי ביטן לסמם את אח שלי התהום! לאנוס אותו! לקרוע אותו מכל כיוון! ואחרי שהוא פצע אותו ואת הנשמה הטהורה והעדינה שלו, יחיאל ואלירן גררו אותו איתם לאולג מקסימוב. מאותו הלילה אין יותר משה. אז הייתי חייב להיות משה. ואז 6 שנים, אחי. 6 שנים שאני חולם על הרגע הזה שהם ישלמו. שכל הבני זונות האלה ישלמו. הייתי חייב לנקום את מה שאח שלי לא יכל לעשות בעצמו. הם גמרו אותו. יחיאל, אלירן, אבי, הם רצחו אותו. בגללם אין לנו משה, אחי. אין משה, דולב. אין משה. אין משה, סתיו. משה עקב אחרי אבי. ידע איפה הנשק שלו אולג. הוא לקח את הנשק. והמשיך לראות בטרנספר. אני הלכתי לטרנספר כדי להוריד את אבי. אני לא התכוונתי להרוג אף אחת. דניאל, מה עשית? אז אני נכנסתי למועדון ופתאום אני איבדתי ריכוז שלא מצאתי את אבי ביטן ואיזה בן אדם אחד פתאום ראה שאני עם אקדח ביד והתחיל לצרוח ותוך שנייה נהייתה שמה מולה ונפלט לי כדור מהאקדח. אחר כך אני כבר לא מבין מה קרה שם. רצתי משם. אחי, אני לא התכוונתי לעשות את זה. אני איבדתי שליטה. אז אני... שש שנים אני בחקירה הזאת וכל הזמן הזה הוא היה פה. הוא היה מתחת האף שלי. איך פספסתי את זה? איך אני פספסתי דבר כזה? סתיו, את לא פספסת את זה. את אמרת מהרגע הראשון. נער מבולבל שאיבד שליטה. צדקת. צדקתי. אני צדקתי. אתה הוכחת. דניאל מטייב, אני מזהירה אותך שאתה חשוד בקשירת קשר לביצוע רצח במועדון הטרנספר. 3 מעשי רצח בכוונה תחילה, 10 ניסיונות רצח נוספים.
על כך שב4 בספטמבר 2017 אתה נכנסת לתוך מועדון הטרנספר בירושלים כדי לרצוח את אבי ביטן על האונס שהוא ביצע באחיך התאום, משה מטייב. אתה רצחת את דנה, את עמית ואת ליבת. ואתה לא תראה אור יום יותר בחיים שלך.